שלום וברכה. אני שמחה לראות אתכם, ואני אומר, נתחיל במשפט לא משמח. מוסיף דעת, מוסיף מכאוב. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו, אולי מישהו יכול לסגור את הדלת, בבקשה. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו הוא נושא טעון ומתוח. מהסיבה הפשוטה שירושלים היא עיר שמתועדת במשך 3,000 שנה, אלא שאין לה רק תיעוד אחד, ואין לה רק זיכרון אחד, ואין לה רק היסטוריה אחת, ואין לה רק מיתוס אחד, אלא נהפוך הוא. יש לה כמה קהילות זיכרון, יש לה כמה וכמה מיתוסים, יש לה כמה וכמה היסטוריות, ואני אקדים ואסביר מהי היסטוריה, מהו מיתוס ומהו זיכרון. וזה כדאי לזכור. המילה היסטוריה באה מהמילה סטוריה, גם אם אתם לא דגולים באנגלית או בלטינית, את המילה סטורי שמעתם. סטורי זה פשוט סיפור. היסטוריה משמעה סיפור דברי הימים. מה היה? פשוט ספרו לי מה היה. היסטוריה היא סיפור, היא תמיד הייתה סיפור, היא תמיד תהיה סיפור. משום שהיסטוריה, שלא כמדעי הטבע, שעוסקים במה שהאדם לא ברא, ההיסטוריה עוסקת רק במה שאדם עשה. וכל מה שאדם אחד עשה, אדם אחר יכול לספר עליו. היסטוריה בהכללה זה הסיפור שמספרת קהילת זיכרון מסוימת לעצמה לגבי דברים שנוגעים לה. זו היסטוריה. כלומר, תזכרו, זה פשוט story history. באיטלקית סטוריה זה היסטוריה, כן? אפילו בלי ה-H לפני זה. מה שחשוב עכשיו להבין, מהו מיתוס? מיתוס הוא סיפור עתיק שעתידו לפניו, שאחד מהמשתתפים לפחות הוא משתתף על טבעי. זה מה שמגדיר מיתוס. אני חוזרת. מיתוס הוא סיפור עתיק שאחד מגיבוריו או אחד ממשתתפיו הוא משתתף על טבעי. זה סיפור עתיק שיש לו עתיד גדול לפניו. אנחנו היום נעסוק במיתוסים ונעסוק בהיסטוריה. על איזה מיתוס אני מדברת? מי הם המשתתפים העל-טבעיים? המשתתף העל-טבעי יכול להיות אלוהים הבורא או אלוהי ההיסטוריה, או מלאך הפנים, או מלאך בחלום, כלומר משהו שחורג מגבולות הטבע. בכל התרבויות כולם יש סיפורים שמספרים על ראשית ועל התחלה, שחלק מהגיבורים חורגים מגבולות הטבע. אנחנו מכבדים את כל הזיכרונות, אנחנו מכבדים את כל הסיפורים, אנחנו לא באים לקבוע איזה סיפור נכון ולא נכון, והיטב תבינו מה כוונתי, משום שכשמישהו אומר חלמתי חלום, אתה לא יכול להגיד לו לא נכון. כלומר, זה אחד היתרונות של סיפור שמתחיל בחלום, בחלומי ראיתי או ראיתי בחלום או ראיתי בחזון. התשובה האחת והיחידה הבלתי אפשרית היא לא נכון. למה? כי לא הייתם בחלומי. כשאני מספרת סיפור שראשיתו בחלום או בחזון או בנבואה, השומע איננו יכול לחלוק עליו מבחינת תוכן הסיפור. הוא יכול להגיד, זה לא מעניין אותי, זה רלוונטי לגמרי. אתה יכול להגיד, החלום שלך לא מעניין אותי, החלום שלי מעניין אותי. אבל אתה לא יכול לחלוק על העובדה שכשמישהו מספר חלום, לחלום שלו יש תוקף לפחות בעיניו. מספרי חלומות דגולים הם משוררים, סופרים, נביאים, בצורה שהחלום הופך להיות לסיפור בעל משמעות לזולת, כן? כולנו חולמים כידוע לכם מיותר מפחות. לא כל אחד מאיתנו מיטיב לספר את חלומותיו, אלה מאיתנו שמיטיבים לספר את חלומותיהם, עשויים להיות בתקופות היסטוריות שונות, בעלי חלומות, בעלי חזונות, בעלי נבואות, משוררים, סופרים ומיסטיקאים. כלומר, אנחנו לא עוסקים כאן בעובדות גורפות, אנחנו עוסקים כאן בסיפורים. ומיד תבינו מדוע אני הקדמתי את ההקדמה הזו, משום שכל מה שאנחנו הולכים לדבר עליו הוא סיפור, אלא שהסיפורים הם אלה שיוצרים זהות ומכוננים עבר ובוראים שפה, ועל גבולות הזהות והסיפור והזיכרון, על זה בדיוק נאבקים.
עכשיו, כדי להמחיש את הדברים, נתחיל בטענה פשוטה. המילה ירושלים נזכרת בתנ״ך 667 פעמים. כלומר, ירושלים מתועדת בתנ״ך בהרחבה פעמים אין ספור. אלא מה? היכן היא איננה מתועדת? היא איננה מתועדת אף פעם בחומש. בשם המלא שלה, ירושלים או ירושלם, היא איננה נזכרת בחומש. וזה לא מקרה, זו מדיניות מכוונת של עריכה. משום שאני רוצה להזכיר לכם שלמרות העובדה שהמקרא כולו התחבר לפני הספירה, מהמאה העשירית עד המאה השנייה לפני הספירה, פחות או יותר, אפשר להתווכח על הראשית, אבל לא מתווכחים על הסוף. הספר האחרון במקרא הוא ספר דניאל שנכתב ב-164 לפני הספירה. אין ספר מקראי אחריו. כאמור, במקרא כולו ירושלים מתועדת אין ספור פעמים. אבל לא בחומש. היכן מתועדת ירושלים פעם ראשונה? בספר יהושע. ויהושע מדבר באופן לא מאוד מרכזי או חשוב על אדוני צדק, מלך ירושלים, שהוא כזה או כזה, לא משהו משמעותי או חשוב. השאלה היא, למה זה חשוב שירושלים איננה מתועדת בחומש? משום שבטקסטים המקבילים, שימו לב, טקסטים מקבילים מלפני הספירה, ירושלים מתועדת בהרחבה ביחס לגיבורי החומש. מה הם טקסטים מקבילים מלפני הספירה? מגילות מדבר יהודה. אם יש רק משפט אחד שאני רוצה שתזכרו, זה המשפט הבא. כל מגילות מדבר יהודה שהתגלו בין 1947 ל-1956, ב-11 מערות בקומרן לחופי ים המלח, הם התגלו באקראי כידוע, הסיפור המפורסם עם הרועה הבדואי שזרק אבן וכן הלאה. יש לנו כ-1,000 קטעי מגילות. הם התגלו בכ"ט בנובמבר 1947, ביום שבו האום הכריז על מדינת ישראל. זה היום שבו מר אתנסיוס טלפן ל... פרופסור אליעזר ליפה סוכניק, איש האוניברסיטה העברית, שהיה אפיגרף אדם שמומחה בכתבים עתיקים, ואמר לו, אתה חייב לבוא, יש לי מגילות עתיקות, אתה היחיד שיכול להגיד מה זה. כי סוכניק קודם לכן קרא אותיות עבריות על קברים, על מצבות, על רצפות בתי הכנסת, כלומר, על חומרים אבניים וסליים וקרמיים, ולא על טקסט כתוב. מעולם קודם לכן, לא מצאו טקסט כתוב מלפני הספירה. עכשיו סוכניק רץ עץ נרגש, אשתו התנגדה בכל תוקף, כי היא פחדה מהיריות שהתחילו לירות מהצד השני. זה היה היום שבו האום הכריז על הקמת מדינת ישראל, כ"ט בנובמבר, והתחילו יריות בגלל המחלוקת על ירושלים שלנו או שלכם וכן הלאה. אבל סוכניק לא נרתע, הוא רץ לצד השני של העיר, למנזר של סנט מרק, כדי לראות את המגילות. הייתה הפעלה, נתקו חוטי חשמל, התנאים היו רעים מאוד, הוא ראה זמן קצר מאוד, אבל מה שהוא ראה, הספיק לרגש אותו עד בלי די. טקסט כתוב ראשון באותיות עבריות על קלף, כמו ספרי תורה. הוא לא מיהר לחרוץ משפט, אבל הוא אמר, זה נפלא, זה אותנטי, זה אמיתי, כזה עוד לא ראיתי. אני רוצה לקרוא, אני רוצה להסתכל בשקט ובעיון, אבל כידוע פרצה מלחמת העצמאות והנסיבות היו מורכבות. לענייננו חשוב כרגע דבר אחד. יש בידינו כ-1,000 מגילות מדבר יהודה. חלקן ארוכות מאוד, חלקן קצרות מאוד, חלקן רסיסי טקסט, חלקן שלמות. אתם, אני מקווה, תבקרו ביום שישי בהיכל הספר ותסתכלו על מגילת ישעיהו ותסתכלו על מגילת תהילים ועל מגילת המזמורים. זה התיעוד העתיק ביותר שיש לטקסט המקראי, קודם כל. המגילות הן אוצר בלום, אוצר גנוז. כולן ללא יוצא מן הכלל מלפני הספירה, הן כוללות, כרבע מהן, כוללות את העולם המקראי. מוכרחים לסגור את הדלת כי יש רעש בחוץ, למרות שהידית נופלת. אוקיי. שימו לב בבקשה, המשפט שאני רוצה שתזכרו הוא שכל 1,000 מגילות מדבר יהודה כולן כתבי
הקודש. כולן כתבי קודש. לא מצאו שם רסיס אחד של טקסט מסחרי, של טקסט משפחתי, של טקסט חילוני, של טקסט קרימינלי. כל מה שמצאו שם. כולם כתבי קודש. כלומר, מי שכתב אותם ומי ששמר אותם, ראה אותם ככתבים מקודשים. כתבי קודש אלה כתבים שאלוהים מדבר בהם, שנביאים מדברים בהם, שמלאכים מדברים בהם, שהמילה קודש, קדושה וכן הלאה נמצאת שם בהטיות שונות. המגילות כולן הן כתבי קודש, כל אחת ואחת מהן. על השאלה בידי מי נכתבו יש ויכוח, אבל המגילות עצמן אומרות חזור ושנו, מזכירות את השם בני צדוק הכהנים ואנשי בריתם. המגילות הם טקסטים כהניים בעלי עניין עצום במקדש, בלוח המקדש, בקורבנות, במזבחות, בבני לוי, וכל מה שקשור לכהנים ולוויים, וגם אם אתם לא בקיאים גדולים, אולי שמעתם על מגילת המקדש או מגילת משמרות המקדש או ספר היובלים. מכל מקום, כל המגילות כולן הם ספרי קודש. על השאלה הפשוטה, אם בערך רבע מהם מייצגות עותקים רבים של הסיפור המקראי. יש המון עותקים של ספר תהילים, של ספר בראשית, של ספר דברים, כל ספר על מגילה בפני עצמה. תורה מגילות מגילות ניתנה, כלומר, כל ספר מגילה בפני עצמה. אבל מעבר ל-23 הספרים שנמצאו, הספר שלא נמצא זה מגילת אסתר ולא בכדי, כי כותבי מגילות מדבר יהודה התנגדו ללוח הבבלי, ואסתר מתחילה, החודש ה-12 הוא חודש אדר, והם לא אהבו את השמות האלה, הכהנים אהבו לקרוא לזה כמו בתורה, החודש הראשון, החודש השני, החודש השלישי, ואילו ספרים שדיברו על חודש אדר או חודש ניסן, הם פחות אהבו. מכל מקום, כל שאר הספרים לבד ממגילת אסתר נמצאים בעותקים רבים, אבל מעבר למקרא, מעבר לכל הספרייה המקראית, יש ספרייה שקוראים לה פארה-ביבליקל, כלומר כמו מקרא, כמו פרמדיק, כמו רופא, פארה-ביבליקל כמו מקרא. דהיינו, נוסחים שונים של סיפורי מקרא או נוסחים שונים של זיכרונות מקראיים. ושם חברים, ירושלים נזכרת בהרחבה רבה. למשל, ספר היובלים שהיה נקרא בראשית קטן, מספר מחדש את ספר בראשית. בספר בראשית, בפרק הפותח, זה שמקביל אצלנו לפרק א' או פרק ב', אלוהים מכריז בקול גדול, ממש בפתיחה של הספר, למען הסר כל ספק, אומר ככה, המדבר הוא אלוהים והשומע הוא מלאך הפנים. ובניתי את מקדשי בתוכם ושכנתי עמהם, והייתי להם לאלוהים והם יהיו לי לעם באמת ובצדק. עד אשר יבנה מקדשי בתוכם לעולמי עולמים. ונראה אדוני לאין כל וידעו הכל כי אני אדוני אלוהי ישראל ואב לכל בני יעקב. ומלך בהר ציון לעולם ועד. והייתה ציון וירושלים קודש עד אשר יברא מקדש אדוני בירושלים בהר ציון. שימו לב בבקשה. עד אשר יבנה מקדש אדוני בירושלים בהר ציון. מי שכתב את ספר היובלים במאה השנייה לפני הספירה, היה לו מאוד חשוב לומר שירושלים נמצאת בפתיחת הסיפור המקראי. אלוהים מדבר ומכריז שירושלים העיר והר ציון ההר הם מקום המקדש. ואילו היום, נאמר שאתם תיירים מאוסטרליה, ואתם מאוד רוצים לראות את ההר שהמקדש עמד עליו, לאן תבקשו את הנהג לקחת אתכם? או שאלה אחרת, מה כתוב על המפה של ירושלים? דעו לכם שמפות זה מאגר ידע שאין דומה לו. באטלס העברי, באטלס האנגלי ובאטלס הערבי, יש מפות שונות לחלוטין שמתייחסות לאותה מציאות גיאוגרפית בדיוק. לא שיש הרים שונים. ההרים אותם הרים, העמקים אותם עמקים, אבל השמות שונים לגמרי. עכשיו אני שואל, לאן היית מבקש נהג מונית לקחת אותך? הר הבית. להר הבית. אבל האם הביטוי הר הבית נמצא במקרא? לא. ובכן, הר הבית הוא ההר שאין עליו בית.
ואילו כל עוד היה בית על ההר, לבית קראו בית קודשי, בית המקדש, המקום אשר בחרתי לשכן את שמי שם, בתורה נזכר, בתורה, במקרא נזכר הר ציון אין סוף פעמים. לאיזה עוד מקום הייתם מבקשים מהנהג לקחת אתכם, אם הייתם רוצים לראות את המקום שעליו עמד הר הבית? בבקשה, לאן היית מבקשת? אותך אני שואלת. לאן? אוקיי, יפה. האם הביטוי הר המוריה ידוע לכם? כמה פעמים נזכר הר המוריה במקרא? פעם אחת בלבד. בספר מאוחר מאוד שנכתב במאה הרביעית לפני הספירה, ספר דברי הימים. אוקיי? ספר דברי הימים נכתב בנאמר 380 ומשהו לפני הספירה. אבל בית דוד חברים הוא במאה העשירית לפני הספירה. למה, למה קשור הר המוריה? הסיפור של ספר דברי הימים מקביל לסיפור בספר מלכים, לא בדיוק, על שלמה שבנה מקדש בירושלים, על פי תוכנית שדוד אביו הנחה אותו. ספר דברי הימים מספר על התוכנית של דוד, ספר מלכים מספר על בניין המקדש על ידי שלמה, אבל באיזה מקום נבנה המקדש? למה אנחנו חושבים שהמקדש היה על הר המוריה? מדוע? פעם אחת ויחידה נזכר הר המוריה בכל 24 ספרי המקרא. ואילו הר ציון נזכר 1,000 פעמים, כ-998, נאמר. הר ציון נזכר כ-1,000 פעמים. ציון, הר ציון, ציון כירושלים, ציון ההר, ציון מכלל יופי, ציון מקור הברכות. ציון זה אחת המילים בעלות המופעים הרבים ביותר במקרא. למה הר המוריה שנזכר פעם אחת תופס את מקומו של הר ציון שעליבא דכולי אלמק, על פי פשט המקרא, זה המקום שעליו עמד המקדש? משום שכל המקרא כולו נכתב לפני הספירה, אבל המקרא נערך במאה השנייה לספירה. נערך, דהיינו, לקחו את המגילות, מגילות, מגילות, החליטו על הסדר שלהם, ערכו אותם עריכה קלה ככל האפשר. כלומר, נמנעו מלהתערב בקדושת הטקסט, מלבד במקומות שהחליטו שזה מספיק חשוב. מה קרה במאה השנייה לפני הספירה? במאה השנייה לספירה. סליחה, מצטערת. במאה השנייה לספירה. הר הבית חרב, שואלים יהלכו בו. מה רצית לומר, בבקשה? חכמים, תנאים. התנאים מתווכחים על השאלה אם ספר יחזקאל ייכלל בקנון, יש כאלה שאוסרים. הם שואלים אם אסתר תיכנס בקנון, והם אומרים אסתר אמרה כתבוני לדורות. מברכים את חנניה בן חזקיה שדרש לילה שלם כדי להכניס את ספר יחזקאל לקנון. היו שהתנגדו לשיר השירים, בהחלט לא היה ברור שיש 24 ספרים. זה היה שנוי במחלוקת לגמרי. כמו שאמרתי מקודם, יש לנו שרידים של 1,000 מגילות שכולן כתבי קודש, בהן ספרי קודש היו יכולים בהחלט להיכלל במקרא מבחינת התוכן שלהם, מבחינת היופי שלהם, מבחינת העומק שלהם, מבחינת דבר אלוהים בהם. יש להם רק מגרעת אחת. כל ספר שערוך על פי לוח אחר, מהלוח שחכמים בחרו אותו, נשאר בחוץ. כל ספר שמלאכים הם הגיבורים העיקריים בו, נשאר בחוץ. כל ספר שעוסק בכהנים ומלאכים, נשאר בחוץ. למה? כי אחרי חורבן המקדש, לא רצו כהנים כגיבורים ראשיים, לא רצו מלאכים כגיבורים ראשיים, לא רצו לוח של כהנים ומלאכים כגיבורים ראשיים. הסדר הפוליטי השתנה תמיד ובכל תקופה. יש הוגים, יש משוררים, יש נביאים, ויש הגמוניה שלטת. ההגמוניה השלטת אחרי חורבן הבית הייתה ההגמוניה של חכמים. חכמים אמרו, אנחנו מקדשים 24 ספרים וגונזים את כל השאר. אתם כולכם שמעתם על המושג קנון. קנון זה הספרים שבוחרים לקדש.
אבל לא כולכם ידעתם שהתאום של הקנון היא הצנזורה. איפה שיש קנון יש צנזורה. ברגע שאתה מחליט לקחת 24, אתה משאיר בחוץ 30 אחרים או 40 או 400 אחרים. אתה בוחר מטעמים טובים מאוד ומנומקים מאוד את אותם ספרים שאתה בוחר בהם. כולם יפים ומעניינים ומרתקים וחשובים. אבל באותה מידה אתה בוחר איזה ספרים להשאיר בחוץ. חז"ל אמרו שאסור לקרוא בספרים חיצוניים במסגרת האיום של כל מי שקורא בספרים חיצוניים, אני מדברת על סנהדרין י', כל מי שקורא בספרים חיצוניים אין לו חלק לעולם הבא. זה משפט צנזורה חריף מאוד. היו ספרים חיצוניים והיטב ידעו שיש ספרים חיצוניים, אסרו לקרוא בהם. אבל אותנו כרגע לא מעניינת השאלה למה אסרו לקרוא בהם, אלא השאלה מה כתוב בהם. בספרים שאסרו לקרוא, ירושלים נזכרת על ראש שמחתם. בספרים שאסרו לקרוא, הזמן המקודש מבוסס על עיקרון אחר, המקום המקודש מבוסס על עיקרון אחר, הזיכרון המקודש מבוסס על עיקרון אחר, והפולחן המקודש. אני חוזרת. ארבעה דברים עומדים על סדר היום. מקום מקודש, זמן מקודש, זיכרון מקודש ופולחן מקודש. בואו נראה איך אנחנו מארגנים. איך אנחנו מארגנים את זה. מתי אומרת התורה שמתחילה השנה? בניסן. ספר שמות, פרק י"ב, פסוק ב', החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. והמשך הסיפור, הוראות לקחת את קורבן הפסח בחצי החודש וכן הלאה. הזמן מתחיל בתורה ובמגילות כולם. הזמן מתחיל בניסן. ואילו אצל חכמים מדברים על ארבעה ראשי שנים הם. ראש השנה כזה וארבע תקופות וכן הלאה. כפי שידוע לכל היהודים היושבים כאן, ראש השנה שלנו היום מתחיל בשהוא החודש השביעי. כלומר, על פי המקרא, באופן חד משמעי, החודש הראשון הוא חודש ניסן, חודש היציאה מעבדות לחירות, החודש שמתחילים בו את מניין מועדי דרור, ניסן, אוקיי? הזמן המקודש. איזה סיפור, כדי שזמן יהיה מקודש, צריך לקשור אליו סיפור. למה הזמן מקודש? נאמר, אלוהים אומר בספר שמות, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, וממשיך כאמור בקשר לסיפור הקורבן, שצריך את דמו למשוח על הדלתות לפני יציאת מצרים וכן הלאה. אתם מכירים את סיפור פסח, אני לא אתעכב עליו. אני רק רוצה שתשימו לב. בתורה, בכל הספרים, מספר בראשית ועד ספר דניאל או עד ספר דברי הימים, לעולם הספירה מתחילה בחודש ניסן, הוא החודש הראשון. ואילו בכל מחשבת חז"ל, הספירה מתחילה בחודש השביעי. למה? בינתיים נשאיר את זה כשאלה פתוחה. הזיכרון המקודש שאותו רוצים לזכור בחודש ניסן, בדיוק במועד של חג הפסח, תופתעו לשמוע, הוא סיפור העקדה. ספר היובלים, אני כותבת כאן, זיכרון מקודש. הסיפור הוא עקדה במחצית ניסן. אוקיי? עכשיו, מתי העקדה על פי המסורת הרגילה שלנו? מתפללי בית כנסת ביניכם בראש השנה, בגלל השופר, בגלל העיל. כלומר, במסורת חז"ל, העקדה קשורה לראש השנה. ואילו במסורת כהנים, העקדה קשורה במחצית ניסן. אני רוצה לקרוא לכם איך אנחנו יודעים את זה. ספר היובלים, שמקביל לספר בראשית, כפי שאמרתי, מספר לנו את סיפור העקדה. הוא מוסיף שניים, שלושה פרטים מאוד מעניינים. ספר היובלים קודם לנוסח הארוך של המסורה ב-400 שנה לפחות. כלומר, זה סיפור עתיק מאוד.
הסיפור מתחיל ככה במשפט הזה. ויהי בשבוע השביעי, בשנה הראשונה, בחודש הראשון, החודש הראשון הוא חודש ניסן, ב-12 לחודש הזה, היה דבר בשמיים על אודות אברהם, כי נאמן הוא מתחיל סיפור העקדה. לצורך העניין, מה שחשוב לנו, הוא אומר, הסיפור מתחיל ב-12 לחודש הזה. המיקרופון עושה צרות, טוב. אוקיי, בסדר, בסדר. אוקיי, ספר היובלים מתחיל ב-12 לחודש הזה. כמה ימים הלך אברהם עם יצחק? שלושה. לאיזה תאריך אנחנו מגיעים? אם הוא יצא ב-12 והלך ב-13 וב-14, אז העקדה הייתה ב-14 או ב-15, כלומר במחצית חודש ניסן. ואילו העקדה על פי חכמים הייתה באלף בתשרי. כלומר, זה לא סתם ויכוח, אלא זה שתי השקפות עולם שונות שאומרות לנו יש זיכרון אחד, ולכן יש זיכרון שני. עכשיו, הדבר השני שחשוב לנו, אני לא אקרא את כל הסיפור, כי את סיפור העקדה אתם מכירים, אני רק רוצה לקרוא את סיכום הסיפור. סליחה, ויקרא אברהם, האיל נאחז, ויבוא בקרנה, וילך אברהם, ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. תזכרו, אברהם לוקח את יצחק ומעלהו לעולה. תזכרו את המילה עולה. ויקרא אברהם שם המקום ההוא ראה אדוני, אשר יאמר אדוני ראה וזה הר ציון. אוקיי? כלומר, לא רק שהתאריך אחר, אלא שההר אחר. כי לאן הולך אברהם בספר בראשית? לארץ המוריה. עכשיו, מה מעניין? כאשר אנחנו בודקים נוסחים עתיקים, וזה אגב חובה על כל תלמיד ותלמיד של מדעי הרוח, כל טקסט שהוא בודק, תמיד לבדוק נוסח נוסף, נוסח קדום, נוסח מקביל. מה הנוסח המקביל לתורה לפני מגילות מדבר יהודה? תרגום ה-70 מלפני המאה השלישית לפני הספירה, ספר בראשית. בתרגום ה-70 כתוב אל הארץ הרמה. בנוסח של ספר היובלים בלשון האתיופית כתוב, הוא הלך אל הארץ הגבוהה, מה שבאנגלית אומרים highland, כלומר הוא הלך מהיכן שהוא שהה, הוא הלך להרים, אל הארץ הגבוהה, אל הארץ הרמה. שני עדי נוסח בלתי תלויים, תרגום ה-70 שמתרגם את התורה כפשטה, ותרגום הגז של העדה האתיופית, ששמרה לנו את הספרים החיצוניים לפני שנגלו מגילות מדבר יהודה, אומרים לנו שאברהם הלך אל הארץ הגבוהה או אל הארץ הרמה, הוא בשום אופן לא הלך אל ארץ המוריה. אבל מי שערך את ספר בראשית, רצה לשים את ארץ המוריה, אלוהים אומר בהתחלה אל אחד הערים אשר אראך, כלומר הוא לא נוקב בשם. אבל כאמור, בידי הנוסח הקדומים של סיפור העקדה, נזכר הר גבוה או ארץ רמה, אבל לא נזכר הר המוריה. אבל חכמים רצו לספר סיפור אחר, סיפור שלהם. ואז הם אמרו שאברהם הלך לארץ המוריה, למה? כי שלמה בנה את המקדש על הר המוריה בספר דברי הימים. כלומר, הסדר הוא, בין אם בעל דברי הימים לקח ממוריה, ובין אם מוריה לקחה מספר דברי הימים, בעדי הנוסח של ספר בראשית, מלפני הספירה, מלפני הסכסוכים וההתפלגויות, כתוב הארץ הרמה, לא כתוב ארץ המוריה. למה זה משנה לנו? כי בספר היובלים נאמר במפורש, חד משמעית, שהעקדה הייתה על הר ציון. עכשיו אני חוזרת לשאלה של נהג המונית שלנו. אנחנו מבקשים מנהג המונית לקחת אותנו לראות את המקום שבו עומד הר הבית. אם אתה יהודי, אתה קורא לזה הר הבית. אם אתה מוסלמי, אתה קורא לזה, איך? חרם אל שריף. או אתה קורא לזה כיפת הסלע. ואם אתה נוצרי, אתם יודעים איך אתה קורא לזה?
המקום שבו השה התגלה על הר ציון. עכשיו כולכם ירושלמים, לפחות חלקכם, ויודעים שיש הר אחר שקוראים לו הר ציון. זו טעות מאוחרת מהמאה הרביעית לספירה שאין לה שום קשר לעניין. הר ציון של היום, איפה שהדורמיציון ואיפה שקבר דוד, זה המצאה נוצרית מאוחרת לגמרי שהיהודים ימצאו אותה אחר כך. כלומר, הר ציון של היום, זה שמצויר היום על המפה כהר ציון, הוא מהמאה הרביעית לספירה מספרות הולכי הרגל. הר ציון המקראי הוא הר הבית. הר ציון המקראי הוא ההר שעליו הייתה עקדת יצחק לפי ספר היובלים. הר ציון הנוצרי הוא המקום שבו התגלה השה. מתי התגלה השה? בפסח, כמובן, במחצית החודש הראשון. השה, למי שאינם בקיאים במיתוס הנוצרי, זה ישו. לישו קוראים אגנוס דיי, אניוס דיי, שה האלוהים. זה השם במיתוס הנוצרי של ישו, שה האלוהים. בפרק י"ד בחזון יוחנן כתוב, ויראה את השה על הר ציון. כלומר, אם אתה נוצרי, אתה רוצה לראות את המקום שהשה התגלה בו. אם אתה יהודי, אתה רוצה לראות את המקום שהמקדש עמד בו, או שאברהם עקד בו את יצחק. אם אתה מוסלמי, אתה רוצה לראות את המקום אודותיו חלמו שני חולמים גדולים, לפי הקוראן. החולם הראשון הוא אברהם, והחולם השני הוא מוחמד. על מה חלם אברהם? חלום מאוד מעניין. הקוראן מספר ככה, אברהם, אברהים, חלם בלילה חלום, ובחלומו נאמר לו מפי כל אלוהי, שעליו להקריב את בנו לעולה. שם הבן לא נקוב, אבל כתוב בנוסח הערבי, בחלום שומע אברהם, אתה חייב להקריב את בנך לעולה. עכשיו, אברהם מתעורר ומספר לבנו הבכור ישמעאל שהוא חלם בלילה שעליו להקריב את בנו לעולה. ישמעאל אומר לו, וכל ערבי שקוראים לו ישמעיל זה ישמעאל. ישמעאל אומר לו, מה שחלמת זה דבר אלוהים. תעשה את זה אבא, תעקוד אותי על המזבח. כלומר, אני רוצה שנבין משהו. כל מקום שיש מקום מקודש, הקדושה נלקחת על ידי אנשים שונים, בדורות שונים, ממקומות שונים. אני רוצה להזכיר לכם שגורן ארונה היבוסי, לפני ירושלים הייתה כאן יבוס, היה איש בשם ארונה או אורנן, כותבים את זה א' ר' ו' נ' ה', או אורנן היבוסי, שהייתה לו גורן. ובגורן נגלה מלאך אלוהים לדוד, ושם דוד בנה מזבח ששם הוקם אחר כך המקדש בידי שלמה, זה מפורט בתורה מספר שמואל ואילך. כלומר, חלומות הם בעלי משמעות רבה, וגם מראות מלאכים וגם חזיונות לכל הדתות כולם. גם איך אברהם יודע שהוא צריך לעקוד את בנו? הוא שומע משפט שאין דומה לו בכל הספרות העולמית. משפט שמתחיל מסוד וממסתורים. הוא שומע את הקול שאומר לו, קח את בנך, יש לו שני בנים, את יחידך, שניהם יחידים לאמותיהם, אשר אהבת, אבא אוהב בדרך כלל את שני הבנים שלו ולא רק אחד. כלומר, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק ועלה אותו לעולה על אחד הערים אשר הראך. כלומר, זה משפט דרמטי מאוד. אברהם שומע קול אלוהי בספר בראשית. אברהם שומע בחלום קול אלוהי בקוראן. מי שכתב את חזון יוחנן יהודי בירושלים של המאה הראשונה לספירה, בחלומו רואה צי האלוהים על הר ציון. עכשיו, הר ציון כאמור נתפס הן על ידי המסורת הכהנית, כן? בזיכרון המקודש, הר ציון שייך למסורת הכהנית, וחכמים החליטו להעביר את העקדה להר המוריה. אני חוזרת, הר המוריה נזכר פעם אחת ויחידה בספר דברי הימים בתיאור המקדש שבנה שלמה. ארץ המוריה נזכרת בספר בראשית
פעם אחת ובעדי הנוסח של ספר בראשית, היווני, השבעים וה... בשפת גז, האתיופי, היא איננה נזכרת, ארץ המוריה, אלא כתוב שם הארץ הגבוהה, הארץ הרמה. כלומר, הר ציון, מהמסורת הכהנית של סיפור העקדה, נוחס על ידי המסורת הנוצרית, שטוענת שהסה הוא הנעקד, כי המסורת הנוצרית טוענת שכל סיפורי המקרא הם פרפיגורציה, כלומר, סיפור מקדים על מה שיקרה לישו. מבחינתם ככה הם קוראים את הברית הישנה שהיא התשתית של הברית החדשה. המסורת הנוצרית רואה את השה על הר ציון, אני כותבת כאן את השה ואני כותבת הר ציון. מבחינתם הר ציון הוא המקום של השה. מבחינת היהודים כאמור, הר המוריה קשור לזיכרון העקדה, קשור לראש השנה אחרי החורבן, ואילו לפני החורבן, העקדה קשורה למחצית חודש ניסן ולהר ציון. בבקשה, רצית לשאול. למה החכמים יפרו על הר ציון? כדי לא לדמות הנוצרות? אין לנו תשובה למה הם ויתרו. אני רק יכולה להגיד לך שבכל המשנה ובכל התוספתא ובכל מדרשי תנאים, הר ציון איננו נזכר אלא בהקשר אחד ויחיד. הם מצטטים את הפסוק, הר ציון ששמם שואלים מהלכים בו. זה אחרי החורבן, כן? אין להם שום עניין בשום מסורת אחרת. וכאמור, במקרא, הר ציון נזכר 1,000 פעמים, בלי סוף. המסורת הכהנית של מגילות מדבר יהודה מרחיבה על הר ציון בלי סוף. היא קוראת לו, והר ציון טבור הארץ. היא אומרת שהר ציון זה המקום שממנו נלקח חנוך לשמיים. היא אומרת שהעקדה הייתה על הר ציון. כלומר, הזיכרון על הר ציון במסורת הכהנית עצום. חכמים רצו לייצר מסורת חלופית, שיש לה זמן חלופי, מקום חלופי, זיכרון חלופי. מהרבה סיבות והגדולה שביניהם, אין יותר מקדש. אין יותר כהנים משרתים. אחרי שנת 70 לספירה, אין יותר מקדש בירושלים. אחרי שנת 132 לספירה, אחרי מרד בר כוכבא, אין יותר כניסה לירושלים בכלל עד לכיבוש האסלאמי של ירושלים במאה השביעית. כלומר, ליהודים ירושלים היא פצע כאוב. אולי זו הסיבה שהחליטו לא להזכיר אותה בחומש? ליהודים של אחרי החורבן, ירושלים היא שכול וכישלון. ליהודים שלפני החורבן, ירושלים הייתה על ראש שמחתם. אני מזכירה 132, מרד בר כוכבא, ירושלים נחרשת לאיים על ידי אדריאנוס, זה הקיסר הרומי שנגדו מרד בר כוכבא. המקדש חרב כבר משנת 70 לספירה, אבל ירושלים העיר הייתה קיימת. אין יותר ירושלים ליהודים עד לכיבוש האסלאמי של העיר, ואז רק בשוליים היה מותר להם להיכנס. אבל הזיכרון בין 1,000 שנה חי וקיים. כלומר, אני רוצה שנבין שמה ששאלו את ישעיהו ברלין, מה הבעיה של העם היהודי? הוא אמר, אין שום בעיה, יש להם הרבה יותר מדי היסטוריה והרבה פחות מדי גיאוגרפיה. על ההר האחד הזה, על ההר שקוראים לו, הר ציון והר הבית וטבור הארץ ומקום העקדה ומקום הגילוי של השה, והמקום שממנו אברהם בנוסח המוסלמי חלם והקריב את ישמעאל, שהוא המקום שהחולם המוסלמי השני מוחמד חלם שממנו הוא עולה לשמיים. בנוסח המוסלמי מוחמד עלה לשמיים מהסלע, הוא כיפת הסלע, מהסלע על הר ציון. אבל הסלע הזה הוא לא הסלע רק של המוסלמים. איפה נזכר הסלע פעם ראשונה? איפה נזכר סלע שקוראים לו סלע ציון? הוא נזכר במגילות, אני מיד אתן שאלה, הוא נזכר במגילות מדבר יהודה בטקסט נפלא שקוראים לו חזון יהושע. כלומר, המדבר הוא יהושע. אתם יודעים, יהושע כובש הארץ, יהושע המתנחל, יהושע שצווה לנחול ולרשת וכן הלאה. בסוף ימיו יהושע עושה את חשבון נפשו. בטקסט נפלא שקוראים לו כאמור בכותרת האנגלית אפוקריפון יהושע, בעברית חזון יהושע, וככה הוא אומר.
ולא יכולנו, סליחה, הוא מדבר עם אלעזר, אלעזר הכהן הגדול, הוא מדבר באוזני עם ישראל. הוא כאילו, זה המשפטים האחרונים שהוא אומר לפני שהוא הולך לעולמו. הוא אומר ככה, העברית הנהדרת, עברית של המגילות. לא יכולנו לבוא לציון, להשכין שם את אוהל מועד, עד אשר יעברו העיתים, עיתים עין תף יוד מם. כי הנה בן נולד, מכאן, עד כאן הוא אמר מה לא יכולנו. לא יכולנו לבוא לציון, להשכין שם את אוהל מועד, עד אשר יעברו העיתים. כי הנה בן נולד לישי בן פרץ. המדבר הוא יהושע, הוא מתנבא למה שיהיה לעתיד לבוא. כי הנה בן נולד לישי בן פרץ, בן יהודה, והוא אשר ילכוד את סלע ציון. שימו לב, הוא אשר ילכוד את סלע ציון, ויוריש משם את כל האמורים מירושלים ועד הים, ויהיה עם לבבו לבנות את הבית לאדוני אלוהי ישראל, זהב וכסף, נחושת וברזל יכין, ועצי ארזים וברושים יביא מלבנון לבנותו, ובנו הקטן, ובנו הקטן והוא צדוק הכהן, יכהן שם ראשון מבני פנחס בחורך. הוא מדבר לאלעזר, אלעזר הוא אביו של פנחס, צדוק הוא בשושלת הדורות של הכהונה הגדולה, אני חוזרת על המשפט הזה, ובנו הקטן הוא יבננו, וצדוק הכהן יכהן שם ראשון מבני פנחס בחורך, ואותו ירצה ויברכהו אדוני בכל מעות, סליחה, ויברכהו אדוני ממעל, מן המעון מן השמיים, כי ידיד אדוני ישכון לבטח, ויהי מגינו כל הימים, ואימו ישכון לעד. ואתה האמורי שם, והכנעני בקרבנו, הוא יושב, אשר החטיאוני, אשר לא דרשתי את משפט האורים והתומים, הוא מתנצל בפני אלעזר. ואתה האמורי שם, והכנעני בקרבנו הוא יושב, אשר החטיאוני, אשר לא דרשתי את משפט האורים והתומים מאיתך, והשלוני, והנה נתתיו עבד עבדים לישראל ולמזבח אדוני. ואתה שכינה, ואתה נשכינה את אוהל מועד רחוק מן האמורי והכנעני, ויסעו אלעזר ויהושע את אוהל מועד מבית אל לשילו, וכאן יש דילוג, יהושע ושר צבא מערכות ישראל. כך מספר לנו חזון יהושע שמסביר מה הקשר בין אוהל מועד לסלע ציון. הם רצו להביא את אוהל מועד לסלע ציון, אבל לא יכלו, משום שהאמורי אז בארץ. מי כבש את ירושלים מידי היבוסי והאמורי? דוד. דוד הוא הגיבור של המיתוס הכהני, כי ירושלים מימי יהושע ועד ימי דוד, כלומר 113-12 לפני הספירה ועד המאה העשירית לפני הספירה, היא בידי האמורי, היבוסי והכנעני. ואילו אוהל מועד נמצא בשילו, משום שירושלים איננה זמינה. עכשיו, הזיכרון במגילות הוא קדום, הוא עתיק. הוא זיכרון כהני. הדובר הוא יהושע שאותו מינה משה, השומע הוא אלעזר. אני רוצה להזכיר לכם, אנחנו מדברים על היסטוריה מקראית של החומש, כדאי לזכור את זה. משה הוא בן שבט לוי, הוא נביא. הוא לוי והוא נביא. אחיו אהרון ורק אחיו אהרון הוא כהן. אהרון הוא אביו של אלעזר, אלעזר הוא אביו של פנחס. פנחס הוא אביו של אבישוע, אבישוע אביו של עוזי, עוזי אביו של בוקי, בוקי אביו של שריה, מריות, אחימץ, אחיטוב, עד צדוק. כלומר, השושלת מאהרון הכהן ועד צדוק הכהן, שלו הוא אומר, והוא יכהן שם ראשון מבני פנחס, מתאים לסיפור המקראי שמספר שצדוק משך את שלמה למלך. צדוק היה הכהן הגדול בימי דוד ושלמה. בהיסטוריה הכהנית יש רצף מספר יהושע שמתנבא על כהונת צדוק ועד ספר ועד ימי המלכים, שמואל ומלכים וכן הלאה. כלומר, אני רוצה שנבין, מדובר בזיכרון עתיק. השאלה היא, האם זה זיכרון יחיד? האם זה זיכרון בלעדי?
האם העובדה שזה זיכרון מקודש אומרת שזה זיכרון שעונה למבחן ההיסטורי של שאלה האם זה היה? אני מזכירה לכם שכל היסטוריה היא סיפור. עכשיו, כדאי להגיד משהו על סיפור. בכל בית משפט בעולם, אתה שומע עדויות על פי העיקרון הבא. כל אדם אומר אמת, אלא אם כן הוכח אחרת. אני ממליצה להתייחס לסיפור המקראי בדיוק באותה צורה. כל סיפור הוא אמת, אלא אם כן תוכל להביא ראיה שאפשר לומר את זה אחרת. שמשהו לא עולה בקנה אחד, עם סיפורים מקבילים, עם נתונים היסטוריים, עם אפשרויות שונות. דהיינו, יש לנו סיפור נפלא, סיפור מקודש, זיכרון עתיק, מגובה בנוסחים שונים, אבל לא סיפור בלעדי. אני רוצה שנזכור, בדיוק כשם שלנו יש סיפור נפלא על סלע ציון, שאליו היו צריכים להביא את משכן העדות, את אוהל מועד, ככה גם לעולם הנוצרי, אלף שנה אחרינו, יש את הסיפור על השה על הר ציון, שלגביהם הוא לא פחות מקודש מאשר לגבינו מקודש, סלע ציון. לאסלאם, שעל פי ההיסטוריה הוא מהמאה השביעית, יש סיפור שטוען ככה. את המקדש לא בנה דוד, ואת המקדש לא בנה שלמה, ככה אומר האסלאם, את המקדש בנה האדם הראשון, יחד עם המלאך גבריאל. עכשיו, לצורך העניין, העובדה שלנו יש תפיסה כרונולוגית של קודם ומאוחר, איננה מחייבת אף אחד מבלעדיין, איננה מחייבת אף אחד מלבדנו. תנסו רגע לדמיין לכם, שאתם באים לסין, ואתם מספרים את הסיפור שלכם, והם אומרים, מה, אתם רצינים? בגלל איזשהו טקסט כתוב מלפני 3,000 שנה, אנחנו צריכים לקבל את זה או את זה? אצלנו הייתה שנת הקוף, אצלנו היה הקיסר הזה והזה, אתם יודעים עליו משהו? לא. גם אנחנו לא יודעים כלום על הסיפור שלכם. דהיינו, כל הסיפורים הם יחסיים. כל הסיפורים מרתקים ויפהפיים ומקודשים ככל שיהיו, הם מחייבים רק את אלה שזוכרים אותם, שמאמינים בהם, שמקדשים אותם. אין להם תוקף אובייקטיבי מלבד בתודעה ובזיכרון של הזוכרים. אני רוצה שנבין את הנקודה הזו, היא מכריעה, הן להבנת הסכסוך במקומנו ובזמננו, והן להבנת ההיסטוריה המקראית. עכשיו, אני אסכם במשפט אחד, איך אנחנו מבחינת הזמן? בסדר. אני אסכם במשפט אחד. לעם היהודי יש שני זיכרונות חלופיים. הזיכרון הכהני והזיכרון החכמי. למה הם התחלפו? משום שהזיכרון הכהני היה מבוסס על ברית בין שמיים וארץ. אתם רוצים תקראו לזה מיתוס, לפי ההגדרה של מיתוס, סיפור עתיק שעתידו לפניו. סיפור עתיק שחלק מהמשתתפים אינם בשר ודם. אלוהים בורא שמיים וארץ הוא חלק מהמיתוס שלנו, הוא לא מיתוס שמחייב את זולתנו. אלוהים שמדבר אל אברהם ואומר לו, קום לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, איננו מחייב אחרים מלבדנו. אותנו הוא מחייב אם אנחנו בוחרים להתחייב. אבל תזכרו שאותו מיתוס נפלא בסיפור המקראי, שאלוהים מדבר ומלאכים מדברים, יהיה מצוי בווריאציות שונות גם אצלנו. אני רוצה לקרוא עוד משפט אחד על ירושלים. כאשר עוד טקסט אחד ממגילות מדבר יהודה. זה תהילה ושיר. משכנך בירושלים, העיר אשר בחרת בה מכל הארץ, להיות שמך שם לעולם. זה מהדהד שורות מספר מלכים. אני חוזרת, שימו לב. משכנך בירושלים, העיר אשר בחרת בה מכל הארץ, להיות שמך שם לעולם. כי אהבת את ישראל מכל העמים, ותבחר בשבט יהודה, ובריתך הקימות לדוד, להיות נגיד על עמך. וישב על כיסא ישראל לפניך כל הימים, וכל הגויים ראו כבודך אשר נקדשת בתוך עמך ישראל, ולשמך הגדול יביאו מנחתם, כסף וזהב ואבן יקרה עם כל חמדת ארצם,
לכבד את עמך ואת ציון עיר קודשך ובית תפארתך, ואין שטן ופה גרע כי עם שלום וברכה. עכשיו, יש עוד אלפי שורות שיר כאלה, על הברית עם בית דוד ועל הברית עם שבט יהודה, ועל הברית עם כהונת לוי ועל הברית עם ירושלים. אלא מה קרה? כאשר חרב המקדש, האם נשמרה הברית? האם הברית שאלוהים הבטיח לעמו, כאשר העיר אשר בחרת הפכה לאיים, בית לוי אשר קידשת איננו משרת עוד ולא ישרת במשך 2000 השנים הקרובות, שבט יהודה איננו במלוכה מזה 2000 שנים, כלומר כל מה שהברית הושתתה עליו בהחלט נמוג ואיננו. באו חכמים ואמרו, אנחנו נשתית את הברית על עיקרון חדש לגמרי. אנחנו נמחק את המילה ברית מהמשנה ומהתוספתא. ברובד הראשון של ספרות חז"ל אין את המילה ברית בהוראה של קובננט. וזו מילה מרכזית שבמרכזית בכל הסיפור הכהני, בכל מגילות מדבר יהודה. זו מילה שחוזרת כל הזמן. המילה ברית, הקשר בין שמיים וארץ, הקשר בין אל ואדם, הקשר בין העיר אשר בחרת בה, לעם אשר בחרת בו, לבית דוד שבחרת בו וכן הלאה. כלומר, הבחירה האלוהית בעם, בארץ, בעיר, שהייתה ציר מרכזי בעולם הכהני, האם היא בתוקף אחרי שאין יותר עיר ואין יותר מקדש ואין יותר כהונה? שאלה. חכמים החליטו שצריך לשנות לגמרי ולחולל מהפכה. הם מחקו את המילה ברית, הם מחקו את המילה מלאך מהמשנה ומהתוספתא, והם החליטו שהם רוצים לוח חדש, סדר חדש, לגיטימציה חדשה וזיכרון חדש. הם קרחו 24 ספרים, הם המקרא אשר בידינו, השאירו בחוץ מאות ספרים אחרים ורבים מהם שמדברים על ירושלים, כמו המגילה החיצונית לבראשית, שמספרים שאברהם פגש את מלכי צדק מלך שלם כהן לאל עליון בירושלים. כתוב את זה במפורש במגילה החיצונית לבראשית. מלכי צדק נעלם מעולמם של חכמים, לעומת זאת הוא נמצא בעולם הנוצרי. הר ציון נעלם מעולמם של חכמים, לעומת זאת הוא נמצא בעולם הנוצרי. כלומר, הנוצרים הפכו את ישו לכהן גדול באיגרת אל העברים, לקחו חלקים נכבדים מהמיתוס הכהני ושילבו אותו עם יהושע בן מרים, שכידוע לכם משמש מסד לאמונה הנוצרית מזה 2000 שנים ויותר. כלומר, הזיכרון הכהני, לא כולו, חלקו, הזיכרון הכהני היה מבוסס על הברית. איך קוראים הנוצרים לברית שלהם? הברית החדשה. חז"ל מחקו את המילה ברית, אני חוזרת, מחקו את המילה ברית מהשכבות הראשונות. הזיזו את סיפור העקדה לראש, מפסח לראש השנה. אבל מה הדבר המרכזי שהם עשו? הם שינו את הלוח בצורה מאוד מעניינת. אני רוצה לקרוא לכם כ10 שורות בעברית יפהפייה, בטור ממגילת תהילים, שאותה אתם תראו בהיכל הספר, תהילים שמיוחסים לדוד בן ישי, נעים זמירות ישראל. אני אינני נכנסת כעת לביקורת המקרא, אם כל תהילים חיבר דוד, אם חלק מתהילים. בספר שמואל, דוד בן ישי מכונה נעים זמירות ישראל. סליחה, בספר? ספר שמואל. דוד בן ישי מכונה נעים זמירות ישראל. בספר, במגילת תהילים מקומרן מהמערה ה-11, שאותה אתם תראו בהיכל הספר, בסוף מגילת תהילים, בטור 27, חדי ראייה שביניכם שתהיו בהיכל הספר, חפשו את מגילת תהילים, תסתכלו בצד שמאל בטור האחרון, טור 27, וכתוב שם ככה. עכשיו תקשיבו היטב למה שאני קוראת, זה הכל בעברית קולחת, יש מילה אחת שאתם לא מכירים. זה שיר שמסכם את מה עשה דוד. עכשיו, זה דוד על פי המיתוס הכהני. יש עוד מיתוסים על דוד, לא כולם עולים יפה. אני מזכירה לכם שיהושע בן מרים משוייך במיתוס הנוצרי לבית דוד. גם הוא מצאצאי בית דוד. מכל מקום, מגילת תהילים שנכתבה מאות שנים לפני הברית החדשה,
מספרת לנו ככה. ויהי דוד בן ישי, חכם ואור כאור השמש, שימו לב דגש על המילה שמש, ויהי דוד בן ישי, חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3600. לנו יש רק 150. ויכתוב תהילים 3600. ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל יום מימי השנה, 64,300. ולקורבן השבתות, 52 שיר. ולקורבן ראשי החודשים ולכל ימי המועדות וליום הכיפורים, 30 שיר. ויהי כל השיר אשר דיבר, 46,400. ושיר לנגן על הפגועים, זאת המילה שאתם לא מכירים, אני מיד אסביר, ושיר לנגן על הפגועים 4, ויהי הכל 4,050, כל אלה דיבר בנבואה אשר ניתן לו מלפני העליון. עכשיו, מה מספר לנו התהילים הזה? זה תהילים שמסכם את מה שדוד עשה בתחום השירה והנבואה. תזכרו, בספר שמואל קוראים לו נעים זמירות ישראל. מה הוא עשה כאן? הוא חיבר לוח ליטורגי. איך אנשים שמרו את ימי השנה, לפני שהיה שעון, לפני שהיה פלאפון, לפני שהיה רדיו, לפני שהיה עיתון, איך הם שמרו את לוח השנה? במקום שקוראים לו טמפל. טמפל מהמילה הלטינית טמפ, זמן. מקדש היה שעון גדול לשמור בו את הזמן. למה? כי את הזמן אתה רוצה לשמור וצריך לשמור, ורוצה לדעת וצריך לדעת, מאלף טעמים ואחת, אבל אם אין לך שעון, איך תשמור אותו? במקדש שמרו את הזמן, על פי תצפית בכוכבים, כדי לדעת מתי מתחילות העונות, על פי מחזורי שירה שלכל יום יש שירים אחרים, כתובים ברצף, על פי מחזורי קטורת שהוכנו מראש כעוגה גדולה בת 364 ימים ועוד 3 מנים ליום הכיפורים. כלומר, ספרו את הזמן באלף שיטות. זה היה להם מאוד חשוב. עכשיו אני חוזרת בקריאה מהירה על הטקסט הזה. כעת שימו לב רק למספרים, אוקיי? זה מספר ימי השנה. אם אתם מחלקים את זה לשבתות, לחלק לשבע, יש 52 שבתות. אם אתם מצרפים את מספר ראשי החודשים ועוד הימים שבהם חלים מועדי אדוני, יש לנו 30. עכשיו, יש לנו 4 ימים מיוחדים. קוראים להם פגועים. תחשבו על השנה, תתעלמו מכישרונות הציור, אבל תנסו להבין את העיקרון. תחשבו על השנה כגלגל גדול, או עוגה גדולה, או גלגל מזלות. נחלק אותה ל4 חלקים. לכל חלק קוראים תקופה. לתקופה הזו קוראים תקופת הקציר, ניסן, אייר, סיוון. לתקופה הזו קוראים קיץ, אלה השמות של המגילות. לקבוצה הזו קוראים זרע, ולקבוצה הזו קוראים דשא. זה, עכשיו התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, כל מי שעבר בנגב ראה את הארץ מדושת ירקרקת, קראו לה דשא. כלומר, תשרי חשבן, כסלב, זה זרע. התקופה שבה החקלאים זורעים. קיץ, המשמעות של המילה זה פירות, לא summer, אלא fruit. קציר בעונה הראשונה, ניסן, אייר, סיוון. אוקיי? יש שני חגי קציר, קציר השעורים וקציר החיטים. עכשיו, מה עשה דוד? ויהי דוד בן ישי, חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3600. לכל יום מימי השנה, יש בשנה 360 ימים רגילים,
וארבעה ימים פגועים. המילה פגע בעברית מקראית זה ויפגע בו מלאך אלוהים, כלומר פגש בו. היום שהעונה פוגעת זו בזו, היום שהעונות פוגעות זו בזו נקרא יום פגוע. כלומר, היום שהעונות נפגשות זו בזו, זה גם נקרא דגלים. היום שבו העונות נפגשות זו בזו. עכשיו, אם יש לנו 364, תחלקו לארבע עונות, 91, 91, 91, 91, כמה שבתות יש ב-91? כמה שבתות יש ב-91 ימים? 13. כמובן, 13 כפול 7 זה 91. יש 13 שבתות, 13 שבתות, 13 שבתות ב-91 ימים. ועכשיו אני חוזרת למילים של השיר. לכל אחד מימי השנה, דוד חיבר 10 תהילים. לכל חודש שיש בו 30 ימים, היו לכבודו 10 תהילים לכל יום ויום. ליום ה-31 בחודש השלישי, 31 בחודש השישי, 31 לחודש התשיעי, 31 לחודש ה-12, הוא חיבר 4 שירים מיוחדים, כי אלה הימים הפגועים. שיר של פגעים, כמו תהילים צדיק א', פגועים זה הימים שבהם העונות פוגעות, פוגשות זו בזו. אני חוזרת לעבודת המשורר. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3,600. ושיר, אחרי שהוא גמר לחבר 10 תהילים לכל יום מ-360 ימי השנה, ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום לכל ימי השנה, שימו לב למספר, 4,60 ו-300. בתורה תמיד סופרים מהקטן לגדול. כמה היו ימי חיי שני שרה? 7 ו-20 ו-100. כלומר, סופרים מהקטן לגדול. אנחנו רגילים לספור היום מהגדול לקטן, אבל דוד חיבר 4,60 ו-300 שירים. מתי ואיפה שרו את השירים האלה? ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד. מהי עולת התמיד? כל יום ויום היו מדליקים אש גדולה לקורבנות, כדי שיראו את הזריחה והשקיעה באש הקורבן. קוראים לזה קורבן התמיד. פעמיים ביום, השכם בבוקר וכאשר השמש שוקעת. קוראים לזה קורבן התמיד, עושים את זה 364 ימים בשנה, פעמיים ביום, כולל שבתות וחגים. בשום מקום אסור לבאר אש בכל מושבותיך, במקדש אתה מדליק אש, שבתות וחגים וכן הלאה. אסור להפסיק את עולת התמיד אף פעם בשום מקרה, לכן קוראים לה תמיד. איך דוד שמר את השבתות, את 52 השבתות? על ידי זה שהוא כתב ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 4,60 ו-300, סליחה, זה עולת התמיד, ולקורבן השבתות 2,50 שיר. כלומר, יש עולת השבת ויש עולת התמיד. את עולת התמיד כל יום 364 ימים. את קורבן השבת או עולת השבת, רואים את 52 השבתות, הוא שר להם חיבר שירים מיוחדים. מצאנו 13 מתוך 52 שירות עולת השבת. אין לנו שום סיבה לפקפק שלא היו כל השאר. מצאנו את שירות עולת השבת, הן מקסימות ביופיים. לא הייתה שום סיבה לא לכלול אותם בקנון. אלא מה? כל אחת מהשירות מתחילה במשפט הבא. זה שיר עולת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. זה שיר עולת השבת השנייה ב-11 לחודש הראשון. זה שיר עולת השבת השלישית ב-18 לחודש הראשון. דהיינו, השירים היו הלוח. ידעו איזה שיר לשיר באיזה שבת. לכל שבת היה תאריך קבוע, לכל שבת היה יום קבוע, לכל יום מימי השנה היה תאריך. ואילו היום אין תאריך קבוע לשבת ואין תאריך קבוע לחג. למה? כי לנו יש היום לוח ירחי. זה הלוח של החכמים.
לוח ירחי שמשי, אם אתם רוצים, אבל זה לוח שמבוסס על תצפית במולד הירח. אין עיבור לבנה, אין עיבור בתורה, אין קידוש לבנה בתורה. כי לא היה חודשי ירח לענייני פולחן בתורה, היה רק החודשים הקבועים מראש על פי לוח השמש. לכן השורה הזאת מתחילה, ויהי דוד חכם ואור כאור השמש, בגלל שהמילה שמש היא הברית של בית דוד. עכשיו, במשך 1,000 שנה היה מקדש בירושלים. מימי דוד ושלמה ועד חורבן בית שני, עם הפסקה של 70 שנה בין בית ראשון לבית שני. על פי מגילות מדבר יהודה, שוררו בכל שבת אחת משירות עולת השבת, ומצאנו את השירות. שוררו 10 תהילים, ומצאנו 100 תהילים נוספים על אלה שיש לנו. ואחרי שהוא חיבר את השירים, את 52 השירים לעולת השבת, כתוב, ולקורבן ראשי החודשים ולכל ימי המועדות וליום הכיפורים, 30 שיר, מה שכתבתי על הלוח, 18 ימי המועדות, 12 ימי ראשי החודשים, סך הכל 30 שיר, ויהי הכל וכן הלאה, ואז עוד הוסיף, ושיר לנגן על הפגועים 4, על 4 הימים האלה שבהם העונות פוגשות זו בזו. יש לנו 10 טקסטים שמסודרים על פי הלוח הדוידי הזה, הלוח הליטורגי, שבו כהנים ומלאכים שרים ביחד, לפי התוכן של השירה, את סדר ימי השנה. כל טקסט, מקודש ככל שיהיה, וזה חלק ממגילת תהילים, מקומרן מה שקראתם לכם עכשיו, זה סוף מגילת תהילים. כל טקסט, מקודש ככל שיהיה, נידון להישאר בחוץ, אם הוא הזכיר את הלוח של 364 ימים, הלוח שמתחיל באלף בניסן, ביום השוויון של האביב. ציירתי כאן את 4 הדגלים האלה, כדי שתשימו לב. זה א' ניסן, זה א' תמוז, זה א' תשרי, וזה א' טבת. א' ניסן מקביל ליום השוויון של האביב. את זה עשו לפי תצפית. כשראו כוכב עולה באופק, ידעו שזה יום השוויון של האביב. א' תמוז זה היום הארוך בשנה. א' תשרי זה יום השוויון של הסתיו. א' טבת זה היום הקצר בשנה. הלוח הכהני במקדש היה מבוסס על תצפית בכוכבים כדי לראות את התחלת עונות השנה, ועל שמירה של רצף של לוח 364 ימים, שנה אחרי שנה, כאשר מדי שנה שביעית בשנת שמיטה, הוסיפו שבוע בלתי ספור כדי לחסות את היום החסר בין 364 ימים לשנה הריאלית של 365 ורבע. מדי 28 שנים הוסיפו שבועיים לא ספורים. כלומר, הכהנים היו אלה שהיו מכריזים על ימי המילואים, שבהם זה מתחיל א' ניסן, והיו אלה ששמרו במשמרות את הלוח הזה. מצאנו בין מגילות מדבר יהודה את מגילת משמרות הכהונה. עכשיו תזכרו, את כל זה אני אומרת משום שהיה מקדש בירושלים, והיו בו 24 משמרות כהונה, שהעלו קורבנות את קורבן התמיד במשך 1,000 שנה לפי ההיסטוריוגרפיה המקראית, ושרו את שירות עולת השבת במשך 1,000 שנה. אבל חכמים, אחרי החורבן, החליטו שמן הראוי לגנוז את כל הזיכרון הכהני הזה. הם לא רצו את סיפור הלוח בספר חנוך. חנוך בן ירד, השביעי בדורות האדם, הביא את הלוח שהרגע תיארתי מהשמיים, מהמלאכים. ספר חנוך הראשון מוקדש לזה, ספר חנוך השני מוקדש לזה. פירוט הלוח והחלוקות השביעוניות שלו, כל 7 ימים שבת, כל 7 חודשים ראשונים בין ניסן ועד תשרי, חלים לעולם 7 מועדי אדוני. אין שום מועד ממועדי אדוני שחל אחרי החודש השביעי, ואין מועד לפני החודש הראשון. כלומר, פסח, כידוע לכם, זה בחודש הראשון, הנף העומר זה החג הבא, שבועות, החג הבא, אחריו יום זיכרון תרועה, אחריו כיפור, אחריו סוכות, 7 מועדי אדוני. הדבר,
מה שלא אמרתי זה חג המצות. כלומר, פסח מתחלק לפסח ב-14 וחג המצות 7 ימים, שהוא החג שקשור לעקדה לפי ספר היובלים. הלוח הזה של שבעת מועדי אדוני בשבעת החודשים הראשונים לשנה, הוא שנשמר במקדש על ידי משמרות הכהונה. הלוח הזה שבו כל שנה שביעית שמיטה, שבת, הוא הלוח שבו הוסיפו את השבוע על ידי הכהנים. הוא הלוח של מועדי דרור שבו חגגו כל 7 שביעיות שנים את היובל הגדול שבו האדמות חוזרות לבעליהם והעבדים משתחררים. הרעיון הגדול של הלוח הוא, כל אדם בלי שום קשר מי הוא ומה הוא, זכאי ליום מנוחה מדי 7 ימים, זכאי ל-30 ימים, אתם רואים את ה-18 ועוד 12, ל-30 ימים של מועדות וראשי חודשים, זכאי לשנת מנוחה בשנה השביעית, וזכאי לשבתון שלם מדי 49 שנים. הלוח של מועדי דרור, שמתחיל בחג החירות, חג האביב, היה התרומה הגדולה של הזמן הכהני המקודש, שאותו הם שמרו במקדש. בגלל הרעיון הזה של החירות והחופש, הם הסדרו מסביב את כל הרעיון הזה. אחרי המקדש, אין יותר מקדש, אין יותר כהונה משרתת, אין יותר צופים בשמיים בקשר לכוכבים ולעונות. באו חכמים ואמרו, יש 4 ראשי שנה, שמתייחסים ל4 תקופות. יש 12 חודשים, אבל אנחנו נגיד לכם איך לקבוע את החודש על פי לוח הירח ולא על פי לוח השמש. לוח הירח הוא לוח שמבוסס על תצפית אנושית. אתה מסתכל בירח ואתה אומר על הירח. זוכרים את הוויכוח הגדול במשנה ראש השנה שרבן גמליאל אומר לרבי יהושע הלוי, בוא אליי במקלך ובמעותיך ביום הכיפורים שחל על פי הלוח שלך. ורבי יהושע נופל על פניו, הוא מבוגר והוא זקן והוא לוי נכבד, נופל על פניו ובוכה, ורבי עקיבא מנחם אותו ואומר לו, תרשה לי לדרוש בפניך רבי. והוא לוקח את הפסוק מספר ויקרא, שאנחנו כבר מסיימים, לא לדבר, בספר ויקרא, בפרק אב ג' פרשת המועדות, שכדאי מאוד לקרוא אותה בעיון, כתוב, אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תשמרו אותם במועדם. בא רבי עקיבא ואומר לרבי יהושע כדי לנחם אותו, כדי להגיד לו עכשיו יש סדר חדש, רבי גמליאל הנשיא הוא זה שאומר, אין יותר מקדש, אין יותר כהן גדול, תקשיב למה שאומרת השררה החדשה. ואז הוא אומר לו את הפסוק, הוא מתחיל לפי הסדר, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו, כאן הוא עוצר, והוא אומר אתם, מוחק את המילה במועדם, אומר אלה מועדי אדוני אשר תקראו אתם, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, אתם אפילו טועים, אתם, אתם, אתם. כלומר, הוא מחליף לוח, במקום לוח עתיק ימים שהיה מבוסס על השמש, שהיה מבוסס על חשבון, שהיה מבוסס על תצפית אסטרונומית, הוא אומר אין יותר, עכשיו אנחנו, כל בית דין של 3 שהסתכלו על הירח, יסתכלו ויקבעו מתי מתחיל החודש. אין יותר מקדש, וכל מה שקשור למשמרות הכהונה, לקורבנות, לשירת הקודש, את כל זה מחקו. ואמרו, עכשיו סדר חדש. מה עשו הדבר הראשון במהפכה הצרפתית? ביטלו את הלוח הישן כדי להגיד, a new era, התחיל הזמן החדש. מה הדבר הראשון שעשו במהפכה הקומוניסטית? ביטלו את הלוח של הכנסייה האורתודוקסית פרבוסלבית, שהיה להם 1,000 שנים, והם אמרו, עכשיו יש לוח חדש. למה הם לא היו יכולים להמשיך בלוח שלהם? כי הבנקים בשוויץ אמרו, אתם יכולים לשחק עם לוחות כמה שאתם רוצים, חובות אתם תחזירו על פי הלוח הכללי, הלוח שלנו. עכשיו, כהנים וחכמים רבו ביניהם על השאלה, איזה לוח נכון? חכמים ניצחו ללא ספק, הם כתבו את ההיסטוריה. הם הזיזו את סיפור העקדה מפסח לראש השנה. ראש השנה זה חג שהמציאו כהנים לגמרי, סליחה, ראש השנה זה חג שהמציאו חכמים. אין חג בשם ראש השנה בפרשת המועדות בחומש. איך קוראים לראש השנה? יום זיכרון תרועה, אחד מ4 ימי הזיכרון, שהם הימים שבהם מתחילות העונות. אני יכולה להמשיך עוד, אבל אנחנו חייבים לסיים, ואני רוצה להשאיר כמה דקות לשאלות. אתה, שם מישהו ביקש לשאול ראשון? בבקשה. תודה רבה.
הייתי רוצה להבין למה סיפור העקדה מקבל בשלושת הדתות כל כך הרבה... אני לא שומעת אותך. נכון, מיקרופון. למה סיפור העקדה מקבל כל כך הרבה משמעות בשלושת הדתות? לא כל כך הצלחתי להבין את זה לאורך ה... תראה, זו שאלה שצריך שנה שלמה כדי לענות עליה, לא משפט של תשובה אחת. אבל זה סיפור שמלמד על ציות אנושי מוחלט, בניגוד לכל רגש אנושי, לדיבור אלוהי. על זה נחרטה הברית. על זה שהאדם בן חלוף מקשיב לכל אלוהי נצחי, שאומר לו מה לעשות. באותה מידה שהקול האלוהי אומר לאברהם, קום לך לך מארצך, ממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר אראך. תזכור, לא היה לו מושג לאן הוא הולך. הוא לא ידע כלום, הוא גר באור כשדים או בארם נהריים. הוא הולך בעקבות קול שהוא שומע. ואז כאשר הוא כבר זוכה למנוחה ולנחלה, ונולד לו ילד אחרי שנים רבות של עקרות, אברהם היה בן 100 כאשר יצחק נולד, הוא מתבקש להקריב אותו לעולה, והוא מוכן. העובדה שאלוהים הציל אותו ברגע האחרון, איננה מורידה מהעובדה שאברהם היה מוכן להקריב את יצחק בנוסח שלנו, ישמעאל היה מוכן להקריב את עצמו בנוסח המוסלמי, וישו הקריב את עצמו כדי לכפר על חטאי כל בני האדם, גם בזיקה לדיבור אלוהי, על פי הסיפור הנוצרי. אפשר לתת עוד 1,000 טעמים למרכזיות סיפור העקדה, אבל המכנה המשותף הוא אדם שכופה את עצמו לדבר האל בניגוד לכל רגש אנושי. אף אדם לא רוצה שאבא שלו יעקוד אותו וישחט אותו, ואף אבא לא רוצה לעקוד את הילד שלו ולשחוט אותו ככל שהוא לא יכעס עליו. זה כל כך מנוגד לבסיס האנושי, שכדי להראות מהי צייתנות אלוהית לדברים שחורגים מגבולות הזמן והמקום. תראה איך המיתוסים האלה שרדו 3,000 שנה במקרה שלנו ויותר, 2,000 שנה במקרה הנוצרי, 1,300 שנה במקרה המוסלמי, ועדיין, אם אנחנו נבקש מנהג המונית שלנו לשאול איך נגיע להר הבית או להר ציון או לכיפת הסלע או למסגד אל-אקצא או למסגד אומר, או להר המוריה, או להר הבית, כל אלה שמות נרדפים למקום שבתשתיתו עומד סלע ענק, עליו נעקד אברהם, סליחה, עליו עקד אברהם את יצחק, עליו נעקד ישמעאל בידי אברהם לפי האסלאם, עליו או בהקשר לו מוחמד עלה לשמיים ויהושע התגלה על הר ציון. נזכור שיש זיכרונות שונים לכל אחד מהשלושת הדתות, הסיפור הזה מקודש על פי הנוסח שלו. אי אפשר להגיד שלי יותר עתיק ולכן שלי יותר קדום, שלי יותר קדוש. אין דבר כזה, ולכן התחלתי את דבריי בחלום. באסלאם מוחמד חולם שהוא עולה מהסלע הזה, מסלע השתייה לשמיים, ואברהם חולם שנאמר לו להקריב את בנו. אצלנו אברהם שומע את דבר אלוהים בחלום או בעקיץ, ואצל הנוצרים, כאמור, גם השה נגלה על הר ציון בחזון או בחלום. כאשר אתם שומעים את הוויכוחים העצומים על למי הריבונות על הר הבית, נדמה לי שרק לפני שבועיים ביקשו להכיל את הריבונות הישראלית על הר הבית, השאלה שהייתה צריכה להישאל היא, למי יש ריבונות על חלומות, ומי יכול להגיד שהחלום שלי יותר חשוב מהחלום של זולתי? אוקיי, שאלות נוספות. בבקשה. אמרת, אם הבנתי נכון, אז אמרת שחז"ל לא רצו להכניס ספרים שמוזכרת ירושלים לתורה. לא אמרתי ככה, לא. אמרתי שכל ספר שנזכרת בו ירושלים, בטווח זמן שבין ספר בראשית לספר דברים, לא נכנס לקנון. למשל, המגילה החיצונית לבראשית, שמזכירה את ירושלים, לא נכנסה לקנון. הייתה יכולה להיכנס. למשל, ספר היובלים, שיכול היה להיכנס לקנון, לא נכנס משום הלוח ומשום ירושלים ומשום הר ציון. כלומר, מקום שסתר את הזיכרון החכמי החדש, לא נכנס מהסדר הכהני הישן. אבל ירושלים כן מוזכרת ב... ירושלים נזכרת לראשונה בספר יהושע, כן. אז למה זה פה בסדר ושם זה לא בסדר? משום שהחומש זה מה שחייבים לקרוא. אין חובה לקרוא את יהושע. את ההגית בו יומם ולילה מתייחס לקריאה בתורה של 5 ספרי החומש ומאוחר יותר גם פרקי נבואה. כאמור, אלה מנהגים
מאוחרים יותר. אבל החומש זה החוק, זה דבר אלוהים, זה המחייב את כולם, את זה חייבים לקרוא. כאשר נערכו ספרי החומש ונכנסו לקנון, שוב, עשו את המינימום האפשרי כדי לפגוע בטקסט המקראי העתיק. אבל במקום שזה היה יותר מדי קרוב לסדר הכהני הזה של ה-364, החליטו שלמשל, אם תקרא בעיון את סיפור המבול, תראה שעברו 5 חודשים, 150 יום בין החודש השני לחודש השביעי. רק בלוח שמש של חודש יש בו 30 או 31 יום, יכולים לעבור 150 יום בין ה-17 לחודש השני ל-17 לחודש השביעי. אבל האורחים כותבים, שנה ו10 ימים, כי כאילו בשנה ירחית יש 352 ימים, ובשנה שמשית 354 ו-364, אז יש שם תיקון עריכה שהוא שיבוש, אבל אם אתה קורא, אתה רואה שסיפור המבול הוא סיפור לוח השנה, שמלמד אותך כמה ימים יש בחודש וכמה חודשים יש בשנה, זה תכלית סיפור המבול, אוקיי? עוד שאלה אחת אנחנו... בבקשה. תכף. אין, לא, מה? בבקשה. פתחת בזה... רק בקצת יותר קרוב למיקרופון, שגם אני אשמע. פתחת בזה שעל חלום אי אפשר בעצם להתווכח, וזה בעצם הבסיס לכל התהליך של האסלאם, הנצרות והיהדות. גם בספר דברים וגם בירמיה יש קריטריונים לנביא שדובר דברי אמת, או נביא שדובר דברי שקר, אז אולי כן אפשר להתווכח על מה נכון או מה לא נכון. תראה, אני אינני יודעת, אברהם אגב הוא לא נביא, בשום מקרה אברהם לא נביא, ככה שהחלומות שלו הם חלומות תשתית או חלומות ייסוד, סליחה, הם לא חלומות של נביא, אברהם הוא חולם גדול, ספר היובלים מדגיש באופן מיוחד כמה חלומות חלם אברהם, ואני כתבתי לא מכבר על חלומות בספר היובלים ובמגילות מדבר יהודה. החלומות שלו חשובים מאוד, כל הבריתות נחרטות בחלום, לא רק שלו, גם יעקב כידוע לך שמקבל את הבטחת הארץ, זה בחלום, חלום המלאכים. חלק גדול מההיסטוריה שלנו, גם בנוסח המקראי, מבוסס על חלומות. זה הסיפור שלנו, זה הזיכרון שלנו. על חלום אי אפשר להכיל את הקנה מידה אם הוא אמת או לא אמת, כי מה שמספר בעל החלום, בצורה שהיא בעלת משמעות למאזינים, הוא בעל משמעות. כלומר, אי אפשר להכיל על חלום את השאלה אם הוא אמת או לא אמת. אתה יכול לשאול על חלום כל מיני דברים, אבל לא אם זה נכון או לא נכון, כי רק החולם היה בחלומו. וברגע שהחולם או החולמת מספרים על מה הם חלמו, המאזין יכול לעשות אחד משלושה דברים. לומר, זה לא מעניין אותי, זה לא הסיפור שלי, לא החלום שלי, זאת האפשרות הראשונה. לומר לחולם, תספר לי עוד, תספר לי עוד, אני רוצה לשמוע עוד. או לומר, זה חלום קדוש שיש בו ידיעת עתיד, תשים לב, למשל, חלום ברית בין הבתרים של אברהם, מספר על הירידה למצרים ועל החזרה לארץ. החלום של משה, נאמר, 10 הדיברות וכיוצא בזה. הדברים שהם חורגים מגבול הטבע, מהסך הכל של הניסיון האנושי, הם תמיד רגע של השראה, רגע של חלום, התגלות מיסטית, התגלות אלוהית, ואין לנו דרך לשפוט על המהימנות של זה מלבד הטקסט שנשאר לפנינו, שמשכנע אותנו, נפלא בעינינו, מקודש בעינינו או חסר משמעות בעינינו. כל סיפור שאדם אחד מספר, אדם שני יכול לאהוב, לקדש או לדחות. בעל ההחלטה הוא השומע והקורא לא פחות מאשר המספר. כל אדם שקורא את הטקסט המקראי לא יכול שלא להשתאות לעוצמה הספרותית, המיתית, הדמיונית, החוקית, המוסרית, באמת המופלאה שישנה בו. ולהבין למה זה הפך להיות לספר הספרים לא רק של העם היהודי, אלא גם המקור לסיפור המוסלמי והמקור לסיפור הנוצרי. אבל באיזה מידה יש תוקף למה שמסופר בו, בשאלות שקשורות למסע ומתן פוליטי, לקביעת גבולות, לדברים שקשורים במלחמה ושלום, זו שאלה בפני עצמה. כלומר, הנקודה שאני דנתי בה היא לדעת שיש יותר מזיכרון אחד, יש כמה וכמה זיכרונות, הן אצל היהודים עצמם והן אצל אלה שהלכו בעקבותיהם. אגב, המוסלמים טוענים, לצורך העניין, רק כדי שתדע,
שהקוראן נכתב בימי האדם הראשון, והיהודים העתיקו את המקרא מן הקוראן. לנו זה נשמע מופרך לגמרי, כי יש לנו ראייה כרונולוגית. אבל לגביהם, אם האדם הראשון בנה את המקדש יחד עם המלאך גבריאל, זה לא פחות סיפור מאשר דוד ושלמה בנו את המקדש. דוד אומר, הכל בכתב מיד אדוני עליי להשכיל. אני אומר לשלמה בני איך לבנות את המקדש על הר ציון, כאשר אני קיבלתי את זה מאלוהים, כלומר בנבואה או בחלום. תוקף זה עניין מורכב, במיוחד במקום שזיכרונות, מיתוסים, דת, היסטוריה, מתערבבים זה בזה. זה מה שאני רוצה שתזכרו, לא צריכים להכריע מי צודק ומי זה, אני רק רוצה שתבינו את המורכבות של הסוגיה מזווית ראייה של זיכרון חלופי וזיכרון אחד, מיתוס אחד ומיתוס אחר, היסטוריה אחת והיסטוריה אחרת, ותבינו שהדברים מורכבים, ולכן התחלתי את דבריי במוסיף דעת, מוסיף מכאוב. נחמה זה לא ופשוט זה לא, אבל לדעת תמיד כדאי. תודה רבה לכם.